מפאתי אזור המציאה בית גוברין ואפילו דרומה יותר עד לכיוון אזור להב שהוא עמק למרגלות הערים על אורך קו שבר גיאולוגי ממנו הכמר של ערי יהודה באזור הזה חלק שקרוי ערי ירושלים אנחנו נמצאים בחלק של ליד בית מאיר הנה המושב מעלינו שהוא יושב כבר לא רואים יותר את המבנה היפה של המסרק שסימן יפה את השטח למרחוק נעלם לצערנו משנים אותם אורני סלע יפהפים בכל אופן בית מאיר יושב על בית מחסיר לא קצת מים בוודי כמו בפעם הקודמת גם סיום הטיול היה ככה עכשיו אני חייב להעיר הערה עוד לפני שאני גומר את העניין של ההתבוננות בנוף אני חייב שאני לא אשכח לומר לכם שאם מישהו טעה לחשוב שאנחנו הלכנו עכשיו ב-2-3 קילומטר ב-2.5 הקילומטר האחרונים על דרך בורמה אז כמובן הוא טועה כי דרך בורמה פנינו אלינה בדרך חיילות ואחרי משהו כמו 300 מטר פנינו שמאלה ועזבנו אותה היא עוברת למרגלות הגבוהות פה יוצאת לכביש כביש האורך שבא משער הגיא אל בית שמש שאנחנו נגיע אליו עוד מעט והיא חוצה בוואדי שמעבר לרכס שמולנו יש שם וואדי אתם רואים? מאחורי ההר הזה יש חריץ ורואים קצת דרך שעולה ככה באלכסון 45 מעלות כמעט רואים שם מעבר לעץ הזה תחת לבית מחסיר, לכיוון בית מחסיר, עולה דרך, זאת דרך בורמה, שם היא קרויה דרך הג'יפים, זה הקטע שבו היא יצאה מהשפלה, עברה את עמק התלם והתחילה לעלות בהר, היא עברה מתחת לבית מחסיר, מה שהיום בית מאיר, עקפה אותו, יצאה לכיוון שורש שנמצאת על הרכס למעלה, והתחברה שם לכיוון המלון הרושף, חברה שם בחזרה לכלי שבא משער הגיא. לא יודע בורמה. עכשיו גם עבר קו השילוח עצמו, הביאו אותו עד כאן למטה, ואז חיברו אותו באלכסון דרך הרכס כאן אל בית המשאבות, שנמצא פה הנמוך של ברוך ג'מילי. לשם חיברו את המים. ולא הלכו עד למעלה, עד שורש. זהו, אז זה מבחינת מה שהייתי חייב לומר לגבי דרך בורמה. אז מה שאנחנו הלכנו כרגע, פשוט הלכנו בדרכי קקל, בערך כשני קילומטר, רק כדי לטפס לחיר בית חתולה, בעצם קצת עקפנו אותה, היא עוד יותר גבוהה, העלייה הייתה עוד טיפה יותר קשה, ויתרנו עליה, הלכנו מסביב ומסביב לכיפה, וגלשנו למצפה הזה, מצפה שער הגיא, שהוא יושב בעצם כבר לא על חיר בית חתולה, אלא על איזשהו משהו, מלמטה רואים שזה משהו מוזר, נראה לכם פה תצלום אווירי, שבוצע בסוף שנות ה-50, תראו, תמונה של שער הגיא משנת 71, אבל זה קרה עוד לפני זה. אתם רואים פה צלקת לבנה גדולה. בואו אני אומר לכם, זה כביש מספר 1, זה שער הגיא, כאן החאן, זה, כאן החאן, למעשה צריך להיות ככה, כן? כן, כן, ברור. זה הכביש שהולך לבית שמש, בית שמש היא פה. זה לולאה חדשה שפרצו אותה בסוף שנות ה-50, תחילת שנות ה-60, כדי להתרחק מהירדנים שישבו פה, על הרכס. הדבר הזה, החציבה הזאת, יצרה המון שפחים, שפכו אותם כאן, והצמידו אותם לחיר בית חתולה. אנחנו קוראים היום לדבר הזה, לשפחים האלה, חיר בית חתולה, זה לא נכון, זו חיר בית חתולה, הגבעה למעלה, עם החיר באמיתי שניצא עליה, העתיקות האמיתיות, אלה שפחים ללא שם, שעם הזמן התכסו בירק, וקצת יערו אותם מסביב, הם שפחי מעץ, אוקיי? שאנחנו כרגע נמצאים ממש עליהם. אז זה פשוט איזשהו ארטיפקט בנוף, שאנחנו נמצאים עליו, זה לא מצפה טבעי. זה הערה אחת. הערה שנייה היא העניין של חתולה. מה זה חתולה?
חתולה, לפי מה שאני מסתמך פה על יהודה זיו, זה קשור למערב, לשכיבה וציפייה לקראת איזה אויב או לקראת שמירה על דרך, זה חתולה. וכאן אתם למדים שהגבעה הזאת שימשה, כשפרצו את הדרך לירושלים בימים המוסלמים, שימשה למטרות ביטחוניות. הגבעה עצמה, לא השפחים האלה לא היו קיימים אז, ואכן פה ממול, במעלה במאה ה-19, הקימו גם עמדת משמר שהיא חרבת חרסיס, שנמצאת מאחורי תחנת הדלק של היציאה משער הגיא, נמצאת פה ממולנו, בין העצים שם, היא כרגע מוסתרת בין העצים. והיא התחנת משמר מתוך הארבעה שנשארו, הזכרתי, אחת נמצאת בלטרון, אחת נמצאת פה, אחת יש אומרים שנמצאת בשוק מחנה יהודה ברחוב יפו, במשטרה שאמרתי, יש לה אומרים שזה לא נכון, שזה לא יומון. במילה אחת, טוב, בגדול יהיו שלושה נתיבים בירושלים. הנתיב הצפוני הקלאסי ביותר, הנוח ביותר לעלייה, שהוא רץ מהר לבמת הרר בשיפוע הגיוני ביותר. הוא העניין של מעלה בית חורון. זה כמובן, וזה גם הדרך, חלק מהדרך הקלאסית שהגיע מכיוון קסריה. רוב התקופות, מאז מימי בית שני ואילך, בעיקר כל התקופה הביזנטית, קסריה היא בירת הארץ. והיא משר אל אירופה, והיא ולנצרות, ולכן היא השר והיא הבירה, והדרכים מהמאמן הראשיות הן החשובות. אז הכיוון הזה היה הכיוון עיקרי. לימים, שהערבים מגרשים מפה, המוסלמים, נכנסים לתקופת הכיבוש המוסלמי הקדום, מאה שביעית, הם כובשים את ירושלים, מהביזנטים למעשה כובשים את כל הארץ, והם מתחילים לפתח את הר הבית, מעלים את כיפת הסלע ולאחר מכן את אל-אקצא וכדומה, ואז הבן של עבד אל-מליק שמקים את כיפת הסלע בונה לעצמו בירה חדשה בארץ ישראל. ירושלים היא אפילו גם אז לא ממש הבירה, היא ראש מחוז, ומיד הוא מקים לעצמו את הבירה שהיא ראש הג'ונד, שזה מחוז ענק, הארץ, היתר שייך בכלל לדמשק, והיא, איזו עיר? מאה שמינית רמלה, רמל חול, הקים אותה בחולות, מחדש, זו עיר שאין לה עתיקות מעבר לזה, היא לא עיר קדומה, והורידה את לוד ממעמדה. ואז מתחיל להיות אינטרס, אם יפו יש לה נמל, והיא נמצאת ליד רמלה, ורמלה עיר הראשה, עיר החשובה, בוא נעשה משהו בין רמלה לירושלים, ואז חלק מהדרכים הלכו מרמלה ובלטרון התפצלו ועלו למעלה בית חורון, וחלק מהדרכים המשיכו, התחילה להופיע דרך פתאום, שהלכה מרמלה לירושלים דרך שער הגיא. חייבים לומר שבחלקה היא התיישבה על תשתיות רומיות, לא הכל היה פיתוח מוסלמי, בעיקר בקטעים כאן, מן הגבעות, מעבר לרכס תותחים, מגיחים כל מיני תשתיות רומיות, ויש לנו פה את אבישי שיכול להרחיב, אבל אין לנו כרגע יותר מדי מצע להסתרע עליו. אז זו הדרך השנייה, ביניהם יש דרך שלישית, היא הדרך שהבריטים בחרו לדחוף את עיקר הכוחות שהם כבשו את ארץ ישראל לכיוון שדרת ההר המרכזית, ב-1717, פגשנו אותם בנחל סורק, ב-14 בנובמבר 1917, עם שדה התעופה שהם הקימו, זוכרים, ועדי שרר וכדומה, הם מופיעים בלטרון יום למחרת, 15 לחודש, הם כובשים את גבעת לטרון, המקום שהיינו עם החפירות, גם הטורקים התחפרו שם. היה שם קרב כידונים בכידונים, עם הסתערות של פרשים, הבריטים הכריעו את הטורקים, והופיעו בקצה עמק איילון, בואכה מעלה בית חורון, אבל הם בחרו לעצמם נתיב שלישי שגם הוא יושב על דרך, שגם היא ברובה רומית, וזה ואדי סולימן. זו עלייה, אם מי שעולה ב-43 יש תחנת דלק גדולה, שניגשים לגדר, רואים ואדי עמוק עמוק וכפיפה מאוד חזקה של ההר, מאוד יפה לעין. ממש רואים איך ההר מתחיל לצמוח לכמר במקום ההוא. שם הדרך אגב זה המעבר מהשפלה, ולא במעבר מודיעין, שם במחסום. הקבעות שרואים שם זה עדיין שפלה. רק בתחנת הדלק דור, ליד בית חורון, שם מתחילים הרי רמלה, הרי בית אל יותר נכון, אוקיי? ועל סולימן, על הגב, יש דרך, שירי דרך רומית וכדומה, שם הבריטים הלכו כי הם ראו את זה בפי-אף, הם ראו את הדרך הרומית הזאת מסומנת, והם שלחו לשם גמלים, והגמלים שברו את הרגליים, הם לא טובים בלעלות הרים.
והם הסתבכו שם הבריטים, אבל הם עלו, שסחבו את התותחים שלהם בדרכים לא דרכים, קיללו את הרגע ועלו לכיוון נבי סמואל. זו הדרך השלישית, אז יש לנו שלוש דרכים. ככל שרמלה נהייתה, ככל שעברנו למצב של תנועה על גלגלים, הדרך הזאת הלכה ותפסה את הבכורה. במקביל, ככל שהתנועה הימית לארץ ישראל התחזקה, וזה קורה במאה ה-19 מאמצע איתה, הדרך הזאת תופסת את המלוכה. כי היא באה מיפו, ישר בדרך הכי קצרה לירושלים, ליפו, אמנם היא דרך חוצה טופוגרפיות, היא לא הכי נוחה. התגבורת הכי גדולה לזה שבאמת היא עוברת לדרך ברמה האירופאית, זה כשמופיעות אוניות קיטור. ומתחילים להגיע, עולים לרגל, בכמויות, ביפו. ולאחר מכן עליות של יהודים, לקראת שנות ה-70 וה-80, ואז לחץ על הטורקים, מביא אותם בסוף על הפכה של ירושלים, סוריה, סוריה בשה. הגיע בסוף אחרי לחצים, אחרי שהוא חושב שזה דווקא איזו מזימה ציונית, יהודית יותר נכון, כי מונטיפיאו גם בחש בזה. מזימה יהודית, בריטית, להשתלט וליצור דרכים כדי שהם ידחפו מהנמל ישר כוחות להשתלט ולגרש את הטורקים, היה לו מחשבות כאלה. בסוף הוא מחליט שאין ברירה, הקדמה זזה קדימה, צריך מבחינה כלכלית חשוב לו שיגיעו הרבה עולי לרגל, ואז סוף סוף הוא יוצר בעבודת כפייה של כפריים שמכריחים אותם עם כידונים של הצבא 30 קילומטר מסביב לדרך, כל כפר מגויס לכמה ימים לעבודה, ואם הקושים בעבודת יד הם פורצים שביל שיכולים לעבור עליו בהתחלה כמה שניים שלושה סוסים ברוחב או פרדות עם ציוד וגמלים קצת, וזה איכשהו מוביל עד ירושלים. הדרך הזו עוברת שיפורים, והשיפורים העיקריים הם בערך בשנת 80 של המאה ה-19, אז היא מתחילה להיות מוכשרת לזה שתהיה דרך עגלות. תחילתה כדרך היא ב-1869, עד אז אין גלגל מסתובב בארץ ישראל. הגלגל הראשון הוא של פרנץ יוזף, של הקיסר, וחלק מעמד של הדרך הזו גם כדי שלא לבאש את הטורקים מול הקיסר האוסטרו-הונגרי הזה, שמגיע על גלגלים, מגיע בקרקרה, וצריך לעזור לו להגיע לירושלים. הוא בא בכלל בעצם לא לירושלים, למה הוא בא לפה ב-1869? נכון, נחנוך את תעלת סואץ. לקחת לעצמו גם חלק מהילה ולא להשאיר את הכל הבריטים. שהם עשו יחד עם לספס את עיקר העבודה שם. ואז הוא מגיע פה, ואז הדרך הזאת היא נחשבת דרך לירושלים. היא עוברת משברים עצומים הדרך הזאת, היא דרך חתחתים, כל חורף, היא לא נמצאת על קשרים, היא יורדת לנחלים, הרי היא חוצה טופוגרפיות, אז היא יורדת לנחל סורק, תראו לכם מה קורה אחרי חורף. ורק ב-1880 ומשהו מניחים את גשר מוצא. עד אז, איכשהו משתמשים בגשר הרומי במצבו הקשה. כן. טוב, אני אקפוץ קדימה כי אין לי יותר זמן. בסופו של דבר, ב-1873, לאורך זה שמתחילה פה תנועה גדולה של דיליז'נסים, שזה דיליז'נס בצרפתית, זה משהו שהוא מהיר וטוב, מהיר ונאות. כן, זה דיליז'נס. עד היום אנחנו אומרים due diligence באנגלית, שאנחנו בודקים חברה לפני קנייה, רואה חשבון מבצע due diligence. יש בו אנשי הייטק? כן, אז זה נקרא due diligence. אז זה אותו דבר, זה הדיליז'נס הזה. וזה מעניין שזה מתגלגל. ואז הקימו את החן הזה שנמצא מתחתנו. יש לו שני מבנים, המבנה הנמוך זה החן שצמוד לכביש, והמבנה מעליו הוא בית של ערבים מבית מחסיר, שראה כיתו ובא לעבוד פה, קנה חלק מהאדמה מעל החן. החן הוקם על ידי עיריית ירושלים הטורקית, והוחכר למשפחה יהודית. התגלגלו פה 3-4 משפחות יהודיות, ביניהם משפחת רוקח, שמהם יצא ראש עירייה של תל אביב, מנווה צדק. משפחת, ומה שכרגע זכור לי, רוב הזמן זה בידיים של משפחת רוזנטל. ועכשיו, הפרנסה היא מזה שרוב השיירות לירושלים, התנועה לירושלים, יוצאת לקראת ערב מיפו, ככה זה מאורגן, מגיעה אחרי שעתיים ומשהו לרמלה. ברמלה ישנים או במתקנים הנוצריים, בתוך המנזרים הנוצריים שם, לימים גם קם בית מלון יהודי, לא רחוב מהרכבת, תחנת הרכבת הישנה של רמלה, לא החדשה הישנה, ליד תעבורה, היה שם מבנה, ושם ישבה משפחת ברסלבסקי, והיא מחזיקה את המלון. וישנים שם, באחד מפתרונות האלה. בבוקר מוקדם יוצאים, ויש מסע של יום שלם עד הערב לירושלים. סך הכל, כל התנועה שהיא בתנועה,
לוקחת 14 שעות, זמן התנועה. חלק ביום הראשון, חלק ביום השני. כ-12 שעות נטו ברמלה לזה. תוצאה מזה נופל המלון של מכבים בלטרון, הוא נופל בין הכיסאות, לא נוח, לא להגיע בו, לא בערב, לא ביום. אף אחד גם, הדרך עוברת, שהוא קם, היא עדיין עברה על הגבעה, ליד הבריכת מים, ליד הבית כברות שאבישי דיבר עליו. מהעוקף הזה היא הגיחה אל המבצר. אבל לאחר מכן הסיטו אותה, בשמה לעלות לזה, הסיטו אותה מתחת למנזר, איפה שהיא עברה אחר כך ככביש. ואז כבר לא רצו לעלות למלון למעלה ממילא, לא נורא, אפילו לשתות קפה, לא הלכו לשם, והעסק הזה נגמר בשנות ה-90 של המאה הקודמת, אין יותר מלון. המקום הזה מחזיק מעמד, כי כאן עוצרים, זה היה עצירת חובה, אולי הוא שיחרד את הדיליג'נסים, לא יודע, אני כמדרין יודע איך קורה שנהגי אוטובוס עוצרים באיזשהו מקום. אבל ולמה? אבל אני מניח שהשיטות היו דומות, כולם עצרו פה, חלק עצרו ללינה פה. נניח אלה שבאו מגמלים וזה, זה היה יותר זול, לא בקרקרות, אז היו ישנים פה. אבל הדרך, הדבר העיקרי, הפרנסה העיקרית שלו היה שהוא היה מחייב, ומספר על זה בתמול שלשום שי עגנון, אין לי זמן לצטט, רציתי לקרוא לכם, אבל כבר 1:30, שיש חובה לעלות לקומה השנייה ולשתות קאווה. גם אם אתה לא רוצה, אתה חייב, תשפוך אותו. והוא עולה, ותבינו תקילין, משהו ככה, זהו. ומזה הוא חי, משפחת רוזלטל וזה, וכולם מקללים אותו, כללות, הוא מראה נייר שמגיע הכסף הזה לפי אישור הטורקים. וכנראה הוא מתחלק איתם, מעביר גם חלק לאיש, לשודד הגדול פה, שצאצאיו של אבו גוש, כן, אנחנו פה מדברים אחראי, חייו, אבל הם ממשיכים פה לקחת את המיסים שלהם, הוא מתחלק איתם כנראה. אז זה החד הזה פה שנמצא בפתח הדבר הזה. במלחמת... החן הזה ננטש כאשר מוקמת רכבת לירושלים. אותו ואדי שרר שראינו אותו בסיור שלנו, כן, הנתיב הזה נפתח לירושלים דרך נחל סורק, 1892. מהווה תחרות גדולה לפה, הרבה יותר נוח, בשש שעות מגיעים לירושלים מיפו, לא מזיעים במיוחד, אין טלטלות דרך קשות במיוחד, וזה לא הרבה יותר יקר, ואז המלון הזה הולך ומתמוטט, ולקראת סוף המאה הוא כבר לא כבר חן סגור. ורוזנטל הוא מת, גם והמשפחה עוזבת, וזהו. בזמן הזה מתחילים להיות ניצני התנועה המוטורית. הרכב הראשון שמתגלגל לכיוון ירושלים בדרך לא דרך, עוד אין כביש אספלט, הוא ב-1908 והוא שייך לאיזשהו אוסטרי שמגיע הנה, איש חובב הרפתקאות, מגיע מביירות, ואיכשהו נוסע לירושלים, לא יודע איך, ממש לא מבין איך, ברכב מנועי. אבל התנועה האמיתית היא משנות ה-20. אחרי הכיבוש הבריטי ב-1917, כן, בדצמבר הם עולים לירושלים, בערך בשנת 20 כבר יש ממשלה, יש כבר נציב עליון, מתחילים לפתח כביש ב-25, בעבודות דחק, שנותנים עבודות לבדואים פה ולכל הסביבה, מניחים אספלט, קטעי אספלט בין יפו לירושלים. והתחילו לנוע מכוניות. למה אני מספר את זה? בגלל תחנת הדלק, היא מאז. זאת תחנת דלק ראשונה על הכביש לירושלים, בידיים של בעל זיקיון ערבי, שקנה ובנה לעצמו בית מגורים, יש שם בית מגורים, פה ממול, שתי קומות, הוא גר שם. שכחתי את שמו כרגע, מופיע בטאצות, השם שלו. זהו, אז זה פחות או יותר הסיפור של העניין שלנו כאן. אני רוצה עם כך לסיים בסיפורו. כיוון שהגענו לדרך לירושלים, וזו הייתה המטרה, אז אנחנו נרצה לתת כבוד, אז תחילק, נכון? לתת כבוד לשני סוגים של לוחמים שהיו כאן. הלוחמים הראשונים הם לוחמי תש"ח, שראינו את כל המגוון שלהם בסיור שלנו, בין אנשי השפלה, גבעתי, אלכסנדרוני מהשרון, חטיבה 7 וכדומה, ובין אנשי הפלמ"ח, יפתח שעם הזמן ירדו מהצפון והתיישבו באזור בית ג'יז ודרך בורמה, אנשי אראל בוודאי שלקחו על עצמם את כל העניין של מבצע נחשון, בעיקר מבצע אראל, נחשון זה עדיין גבעתי בעיקר מובילה, אבל אז הם קמים פחות או יותר, למענם, למען הקורבן הגדול שלהם, למען מה שהם עשו למען עם ישראל, אני מציע שנשאיר את באב אל וואד, כי אנחנו נמצאים ממש בפתחו של הנחל הזה, לכן בערבית זה שער, אנחנו רוצים, זה תורגם דרך אגב פעם ראשונה בשם שער הגיא, עד אז קראו לזה שער הוואדי,
או קראו לזה בעצם באבל וואד, לא עובד זמן, או באבל וואד, אל וואדי עלי, כי זה השם של נחל נחשון, נחל עלי בערבית, וזה פעם ראשונה שזה פורסם בעיתון הלבנון, שהדרך התחילה להיות טובה, כתב הלבנון יורד בדרך, הוא מתאר איך הוא נוסע ליפו, ואז הוא קורא לזה שער הגיא. זה נתפס, בערך 1870 ומשהו, מאז הביטוי הזה איך שהוא תפס, אז על שער הגיא, על באבל וואד, הפלמחניקים מאוד אהבו את הניחוח הערבי, את הצ'יזבטים, את המדורות, את הפינג'נים, את ההגה הערבית, ולכן הם שמרו, הם החזירו חזרה את באבל וואד, למורת רוחו של בן גוריון. וחיים גורי, שהיה איש הראל, הוא היה ממם לימים, פעל כאן, ואז הוא, לזכר חבריו ההרוגים ולזכר מה שקרה כאן, חיבר את מילות השיר. מי הוביל את השירה? יש פה נעים זמירות ישראל? מישהו שעובר לפני התיבה? משהו? אין? נכסים לבת יורה השיר השני הוא כמובן שיר הרבה יותר אופטימי. של הבחורים הטובים האלה, ולא רק הנופלים, גם אלה שחלקם עדיין איתנו, ואכן מגיע להם כל הכבוד והדד. והשיר השני מתייחס לתקופה אחרת, אם כי כמו שאתם רואים, גם כאן הקורבנות שלנו למען הארץ ממשיכים. מדובר בבנו של מח"ט חטיבת הנגב, מח"ט נחום שריג. אנחנו מדברים על רב סרן יוסף שריג, איש מילואים, בשריון, נהרג במלחמת יום הכיפורים בגולן. הוא אחד מהקורבנות הרבים שקיבוצו, בית השיטה בעמק ישראל, בעמק חרוד, הקריב באמת מאוד מאוד בולט בקורבנות העצומים שלו לביטחון ישראל. בית הקברות מלא שם בחללים, במיוחד במלחמת יום הכיפורים.
ויוסף שריג היה אדם מאוד מוכשר מבחינה מוזיקלית, בכלל אדם מוכשר, אבל גם מבחינה מוזיקלית היה מורה למוזיקה מאוד אהוב בעמק, וגידל לי להרבה תלמידים מוכשרים בעמק, ובין היתר תרם את השיר הזה שלפנינו, שהוא אחד משירי המופת על ירושלים, לגבעתרון. איך, הסיפור של השיר מתקשר לכאן, ולכן הבאתי אותו בעצם. כשהסבתא של יוסף שריג הייתה ירושלמית, וכשהיא נפטרה, המשפחה נסעה ב-1965, הוא כבר היה בחור, בן 20 ומשהו, 21, אחרי הצבא, והם נסעו כל המשפחה ללוות את הסבתא לדרכה האחרונה, והיה יום חורף, וכל הדרך ירד גשם מאוד מאוד חזק, כל השטח היה פרורי מאוד, ואז הם התחילו להיכנס פה לשער הגיא, ולפתע יוסף שריג, כך אמא שלו סיפרה את זה, וכך הסיפור נודע, פתאום הפנה את תשומת הלב שכשאיך אנחנו נכנסים, מתחילים לטפס בשער הגיא, השמש מתחילה לצאת מבין הערים, ושהגיעו קרוב את ירושלים, ראו אותה כולה מוארת באור השמש בין העננים האפורים והגשם שפסק, שביקשו ממנו ב-72 שהוא ייתן שיר לגבעתרון, איכשהו הדבר הזה חזר אליו. והוא כתב את השיר הזה. ומפה בא הרעיון הזה שירושלים עוטפת אור, ולכבוד ירושלים, שהיא הייתה מסעת הנפש שכל הבוקעים והפורצים למיניהם שפרצו את הדרך, נשאיר את השיר הזה, אור בירושלים, ולזכרו של יוסף שריג י"ד. בבקשה. חשק את שרוק צולח, כדי יד היה מעל התאומות, ושמש אדומה נושקת להתחרב, את הפסגות הניתנים להחמור. ראיתי בסתר כאוהב השכונות, ומול פניו פיצות ריבו עיני האורן, לפתע נפתחו עיניו כנבחנות. הייתי עוטף עדו, והיא עולה כשלל זירי הגשם, והיא נוגנת בלגנב אל הסוף. טוב, עכשיו אנחנו מזמינים את מנהלנו עמית היקר, עמית הררת, לסיים את הסדרה. אני חושב שזכינו היום ללכת בקטע שאנחנו גורסים אותו, אבל אם הצלחנו לגרוס אותו לא רק בגלגלים אלא ברגליים, ולהתחבר לנימים של משחררי ירושלים, מחברי עיר הבירה לשבילת החוף, ונגענו בהרבה נקודות, והצלחנו עד כך לחבר את כל הסדרה שהתחילה ברחובות, שאני זוכר את הסדרה, ההדרכה הראשונה של ראובן הייתה הדרכה ברחובות, שלא הייתה קשורה עדיין לשיירות, אבל הוא גילה לנו שרחובות היא עיר עצמאית, עיר שמחפשת להיות משאב כלכלי עצמאי, לא קשורה לפקידה ברון, מחלבות פרטי עצמאיות, יקב עצמאי, בלי, לא קשך לכל הקואופרטיבים, אבל בזכות זה, אם אני הבנתי טוב מאוד מראובן מכל הסדרה שאחר כך התחלנו ללכת ברחובות לנען ומנען ל... חולדה ומחולדה לתל שחר ומתל שחר להרעיל ומהרעיל לדבי שלום ונבל נחשון לכאן, זה מתחבר למה שאנחנו רואים את קריית יערים ששם עמית אורן לקח אותנו עד לפה, מתחבר שבזכות העצמאות של העיר רחובות
שהיא הייתה העורף הכלכלי, היא הייתה העורף של הכלכלה ושל כל המצרכים הבסיסיים של ירושלים הנצורה. בהחלט ראינו שכל החיבור הזה הוא חיבור אזרחי, זאת אומרת, אם האזרחים לא היו דוגעים בירושלים, ירושלים לא הייתה מתקיימת, ואם האזרחים לא היו דוחפים את זה, גם הצבא לא היה מתגייס, פשוט הצבא היה עושה דברים אחרים. ובהחלט פה תודה רבה מעבר לכם, שאתם הייתם עקביים, ושאתם הייתם קשובים מאוד, ורציתם לנוק את כל התחקיר האישי שלאורך השנים רובן שדה אוסף אצלו בספרייה ובמוחו ובנועם הליכותיו ובניגון שבמילותיו, שזה פשוט נכנס ויושב טוב במוח וזה יישב איתנו להרבה שנים. הגישה. אני אבקש מאסתי, אסתי הכינה לנו השבוע את התעודות, אנחנו נחלק את התעודות לכולם, גם מי שהגיע פעם אחת, כולם מכובדים להשתמש בתעודות. תודות לכל מי שהשתתף בטיולים. יש פה אצלי גופקל? הנה, יש את... אלה ועמדה? יאל קורן הגיע? לא, יאל קורן הגיע. קוטי אדר מתל אביב? בבקשה. רגע, אין לחיצות ידיים. נעשה, נעשה, זהו, נתחק כמו ביצוע. אהרון רכס הגיע? אוי, נהדר. איפה אתה גם? הרצליה, נהדר. אלי סובעי גם מכפר סבא. אלי סובעי. בבקשה. רחל דאום זה אלקנה. כן, כן, כן. נכון? אוקיי. רובן שדה. אוקיי, עכשיו חבר'ה תקשור עכשיו לאסתי והתחלק לכם את התעודות. אפשר לכתוב את השם בתעודה? אני אביא את פרטושים, אפשר ישר לרשום את השם. Yeah, but it doesn't...